שלום, שמי טל קרויטורו ואני מנכ"ל קליניקות מומחים בשיטת TMDR. בוובינר היום נדבר על EMDR והורות, מה שכדאי לדעת על איך העבר משפיע על ההורות שלנו ואיך ההורות שלנו משפיעה על הילדים שלנו. לפני שאני אתחיל, אני אתן קצת רקע כדי לנטוע את הדברים שלי בהקשר על איך הגעתי ל-EMDR, ומשם נמשיך. לפני מספר שנים הייתי מטפלת פרטית, טיפלתי בשיטות אחרות, ואז הגיעה אליי מטופלת צעירה, דתייה, במצב קטסטרופלי. יצאה לפגישת שידוך פוטנציאלי, והבחור תקף אותה מינית. היא לא רצה לספר לאף אחד, כי זה יפגע בסיכויי השידוך שלה, והיא סרבה לקחת תרופות. כי זה גם, מאותה סיבה, יפגע בסיכויי השידוך שלה. חשבתי מה לעשות, כי בדרך כלל כשאנשים הגיעו אליי במצב כל כך סוער, אז הייתי מפנה במקביל לפסיכיאטר, לטיפול תרופתי, כדי להקל קצת, כדי שיהיה מרחב עבודה, אבל היא סרבה. ופניתי להדרכה שלי ואמרו לי, טוב, אם זה מה שהיא רוצה, מה שאפשר לעשות עבורה זה להיות איתה בכאבה, וזה לא היה מקובל עליי, כי אם חלילה המצב היה הפוך, ממש לא הייתי רוצה מטפל שיסתפק בלהיות איתי בכאבי, כמו שאם הברך שלי הייתה כואבת, לא הייתי רוצה אורתופד שיסתפק בלהיות איתי בכאבי. והלכתי לחפש עוד תשובות במדף הספרים, ונעצרתי על ספר שנקרא ללא פרויד, ללא פרוזק, שכתב פסיכיאטר ונוירולוג צרפתי בשם דייוויד סרוונט שרייבר. הספר הוא מצוין, מאוד מומלץ. רוב הספר עוסק בשיטות שהאדם יכול לעשות בעצמו כדי לשפר את מצבו מבחינת דיכאון, חרדה, לחץ וכדומה. אבל שני פרקים בספר היו על שיטה בשם EMDR, שלא שמעתי עליה לפני הספר הזה בחיים. לא באוניברסיטה, לא בתואר השני, לא בהתמחות הקלינית, לא במחלקה הפסיכיאטרית, לא במרפאה לבריאות הנפש ולא באף השתלמות, והייתי בין המטפלות היותר משתלמות שהכרתי. ומה שגרם לי באמת לעצור הכל ולראות מה קורה זה שהוא ציטט מחקר שדיבר על 80% החלמה מפוסט טראומה בשיטת EMDR תוך 3 מפגשים של שעה וחצי. אני לא יודעת מה הרקע שלכם עם פוסט טראומה, אבל אני בזמנו בהכשרה הייתי בעבודה גם עם הלומי קרב בין היתר, ולא מדובר בשיטות הרגילות בשלושה מפגשים של שעה וחצי, גם לא 3 שנים, ולצערי ברוב המקרים גם לא 30 שנה. פשוט זה נתפס עדיין בהרבה מקומות, כמו מצב שבו הכי רחוק שאפשר להגיע זה סוג של הקלה סימפטומטית עם תרופות, ופתאום הוא מדבר על מחקר של 80% החלמה, תוך 3 מפגשים של שעה וחצי, והרגשתי שאני חייבת לדעת יותר. הלכתי לאינטרנט, כי למרות שזה נשמע לי כמו מדע בדיוני, זה בכל זאת ספרות מקצועית, וכתב את זה פסיכיאטר, אז אמרתי, אני לא אשלול על הסף, אני אחפש מדע נוסף, ועשיתי חיפוש במאגרי מדע, וראיתי עוד הרבה מחקרים, שזה בעצם מה שהם מראים פעם אחר פעם, עוד ועוד מחקרים שמראים בין 77 ל-90% החלמה תוך 5 עד 12 שעות. זה מאוד מאוד הפליא אותי ולא הבנתי איך זה יכול להיות. ובדיוק אז הייתה הרצאה של פסיכולוג ישראלי שעשה משלחת הומניטרית עם נשים מקונגו. אני לא יודעת אם אתם יודעים מה המצב של נשים בקונגו מעבר לקטסטרופה, אבל המצב שם מאוד מאוד קשה, יש שם פשעי עם, והשבטים אונסים זה את הנשים של זה, ואז מתעללים בהם, ואז הכפר שלהם זורק אותם מהבית שלהם כי הם מחוללות. והיה שם שבועיים או 3, אני לא זוכרת בדיוק, אבל זה סדר הגודל. והוא חזר עם פמצא וידאו ואקסל של לפני, אחרי, הטיפול ב-EMDR. ואמרתי לעצמי, אומייגוד, אם ככה זה עוזר לנשים וכזה מצב, אלה שבאים אליי במצב הרבה יותר טוב, זה בטוח יעזור להם. והחלטתי ללכת ללמוד.
ובאמת צללתי מאוד עמוק לתוך זה, הצטרפתי לרשימות דיון בינלאומיות של מטפלי MDR, קניתי עשרות ספרים מאמזון, עשיתי את ההכשרה לא רק למטפלת מוסמכת, אלא גם למדריכה מוסמכת ב-MDR, ולאט לאט התחלתי להתנסות בדברים שהכל תחת ההנחה שאם זה עוזר במצבים כל כך קשים, למה שזה לא יעזור במצבים קלים יותר. כמובן שהקדימו אותי בארצות הברית, והתחלתי לטפל ב-MDR במצבים יותר ויותר קלים בהשוואה לפוסט טראומה, ופשוט מה שעובד מאוד מהר למצבים מאוד קשים, פשוט עובד יותר מהר למצבים פחות קשים, וזה גם מה שקושר אותנו למה שידבר עליו בהמשך הוובינר. אני רוצה רגע לדבר על EMDR במסגרת גלי טיפול אחרים, כי בעצם הגל הראשון של טיפול שפיתח פרויד וממשיכיו, מה שנקרא גם השיטה הפסיכואנליטית ואחרי זה השיטה הדינמית, יש לה הנחות מוצא שונות לחלוטין מהגל השני שבא אחריה של טיפול קוגניטיבי, ולזה יש הנחות מוצא שונות לחלוטין בהשוואה ל-EMDR, ואני רוצה פשוט לחדד את ההבדלים, כי מתוך זה יגיעו המסקנות של מה כדאי שניקח בחשבון כהורים. אז הגל הראשון, ההנחה הייתה מדוע אנחנו סובלים בגלל אירועים שעברנו בילדות המוקדמת של נשארו בתת מודע, או כל מיני חסכים, או הדחקות, או מנגנוני הגנה, ומה שמשנים בטיפול זה שלאט לאט עוזרים להגביר את המודעות. עוד הנחה זה שהקשר עם המטפל, זה סוג של קשר מטיב ומרפא, וזה עוד משהו שיכול לסייע. למרבה הצער, השיטה הזאת לא נמצאה כל כך חוזרת. גם מי שיקרא אגב את כתביו של פרויד יוכל לראות שהוא היה סופר מאוד מוצלח, אבל תיאורי המקרים שלו זה בדרך כלל של אנשים שסבלו לפני שהם פגשו את פרויד, תוך כדי ואחרי. ומה שאני יכולה לומר מהיכרות עם אין ספור אנשים, זה שמודעות זה בפני עצמה פשוט לא מספיקה. יש הרבה מאוד אנשים מאוד מאוד מודעים שעדיין ממשיכים לסבול, ומאוד מודעים מאיפה זה הגיע, אבל זה פשוט לא גורם לזה ללכת. בנוגע לקשר עם עם המטפל, דעתי האישית היא שכדאי שהמודל שלנו לא יהיה קשר לא הדדי ולא סימטרי של שעה בתשלום, אלא כדאי שנשאף לקשרים הדדיים סימטריים בחינם ולמשך זמן רב. ואז התפתחה השיטה הקוגניטיבית, ובמקביל גם התפתח גם כל הנושא של האימון האישי, מתוך התפיסה שמודעות בפני עצמה לא מספיקה, ומה שמשותף גם לגישה הקוגניטיבית וגם לאימון האישי, זה הנחה שהבעיה שלנו זה המחשבות, יש מונחים שונים, מחשבות מגבילות, פרדיגמות, אמונות חוסמות, המחשבות משפיעות על איזה רגש יהיה לנו, הרגש משפיע על מה שנעשה, מה שנעשה משפיע על התוצאות, ולכן, סליחה, מי שרוצה שינוי, צריך לשנות את המחשבות, איך לשנות את המחשבות, עם כל מיני כלים לשינוי מחשבות, ומשם will power או why power, determination ו-integrity. אבל יש בעיה מאוד מאוד גדולה בשינוי שהוא קוגניטיבי בלבד, כי ההנחה הזו שהמחשבה זה הבעיה ולא הסימפטום, ובעצם המחשבה היא תוצר של אירועים קודמים, ואם אנחנו רק מנסים לשנות אותה, מה שקורה זה שהיא פשוט משתנה חזרה, ואז אנשים צריכים כל הזמן לתרגל, וזה כל הזמן משתנה חזרה, וזה פשוט קצת מזכיר את חדר כושר, כל עוד מתרגלים, המצב עוד יכול להיות איכשהו בסדר, איך שמפסיקים לתרגל, הכל חוזר לדיפולט השלילי, כי זה פשוט לא משנה מהשורש, וזה גם הגיוני, תחשבו על זה, המחשבות לא נוצרו בוואקום, הם הגיעו כתוצאה של דבר מסוים, אז אם מנסים לשנות רק את התוצאה בלי לשנות את הסיבה, זה פשוט קורה שוב ושוב. ומכאן אנחנו מגיעים למודל אחר לגמרי של EMDR, שהוא גם ינחה אותנו בהמשך ההנחיות והמסקנות.
והמודל נקרא AIP, Adaptive Information Processing, תהליך עיבוד אדפטיבי, והנחה היא כזאת, יש לנו יכולת להתמודד עם דברים לגוף האדם, גם ברמה הפיזית, אם יש לנו שריטה, היא בדרך כלל הולכת להחלמה, וגם אם עובר עלינו אירוע לא פשוט, אנחנו בדרך כלל יכולים להתמודד איתו. אנחנו חולמים עליו, מדברים עם אנשים, המוח מאבד את זה, ואנחנו ממשיכים הלאה. אבל, לפעמים יש אירועים שברגע ההתרחשות שלהם הם היו overwhelming או מציפים. המוח לא הצליח לאבד אותם בזמן אמת. מה שקורה במצב כזה זה שהם נשמרים אצלנו בצורה גולמית ולא בצורה מעובדת. פשוט כי המוח לא הצליח לאבד אותם בזמן אמת, אז הוא שומר אותם כמו שהם בצורה גולמית. כלומר, עם המחשבות, הרגשות, התחושות והתחושות הגופניות של זמן האירוע. ברגע שאירוע נשמר אצלנו בצורה גולמית, הוא נשמר אצלנו במקום נפרד במוח מרשת הזיכרון הכללית. ויש לזה שתי השלכות. אחד, לא משנה מה קורה אחר כך ברשת הזיכרון הכללית, זה לא משפיע על התוכן ששמור אצלנו בצורה גולמית. אני אתן למשל דוגמה דוגמה קצת קיצונית של אלם קרב. אף אחד לא החלים מאלם קרב כי החזרנו את לבנון. כלומר, הבן אדם יודע שהוא כבר לא בלבנון, ושהוא כבר לא צעיר, ושהוא כבר לא בשדה הקרב, והוא עדיין עם אלם קרב. אין פה עניין של ידיעת הסייע, פשוט לא משנה מה קורה אחר כך ברשת הזיכרון הכללית, היא פשוט נשמרת בנפרד מהזיכרונות ששמורים אצלנו בצורה גולמית, הזיכרונות שיציפו אותנו בזמן אמת, ולכן זה ממשיך להתקיים. והשני זה שברגע שיש טריגר בהווה שמזכיר במשהו את הזיכרון הגולמי המקורי, הוא יכול לחזור ולהתנגן בצורה גולמית. ריח יכול להזכיר, או קול יכול להזכיר, או מקום יכול להזכיר, או שיר יכול להזכיר, או חוויה דומה יכולה להזכיר, וברגע שזה קורה זה מהווה טריגר, וחלקים מהזיכרון המקורי ממש מתנגנים, כמו שהם נשמרו אצלנו במוח, שזה בצורה גולמית ובצורה עוצמתית, ולכן יש תגובות הרבה יותר חריפות ממה שהמצב בו ומצדיק. עכשיו, אם מסתכלים על פסיכיאטריה ומה זה טראומה, אז בשביל טראומה מה שמבקשים זה שתהיה סכנת חיים, ואז בעקבותיה יש את הסימפטומים של חודרנות, כלומר סיוטים או מחשבות אובססיביות על הנושא, אימנעות, כלומר פחד מזה או חוסר שקט. אבל יש פה תנאי בסיסי של סכנת חיים, והמחקר מראה שהרבה אירועים שלא מערבים סכנת חיים, עדיין יוצרים סימפטומים דומים לסימפטומים של פוסט-טראומה, ולפעמים אפילו בצורה חריפה יותר, בגידה למשל, או חרם למשל, שלמרות שזה לא מעורב סכנת חיים, עדיין יש סימפטומים פוסט-טראומטיים. והדרך שבה מסבירים את זה ב-EMDR, זה שבעצם מה שקובע אם יהיה לנו סימפטומים או לא, זה אם הזיכרון ישלים עיבוד בזמן ההתרחשות, כלומר, היכולת שלנו להתמודד הייתה יותר גדולה מהמחיר שהזיכרון גבה מאיתנו, שאז זה בסדר, או שהזיכרון היה יותר מהיכולת שלנו להתמודד, ואז נוצר פער, המוח לא הצליח להשלים את העיבוד, וזה נשמר אצלנו בצורה גולמית. ולכן טראומה לפי MDR זה לא משהו שמערב סכנת חיים, אלא משהו ש, וזה חשוב מה שאני אומרת עכשיו, ברגע ההתרחשות שלו היה יותר גדול מהיכולת שלנו להתמודד. ברגע התרחשות, זה לא משנה שעכשיו, אם היה קורה לנו את אותו דבר, היינו אוכלים את זה בלי מלח. מה שמשנה זה שברגע שזה התרחש, גם אם זה קרה לפני עשרות שנים, בשבילנו זה היה יותר מדי, וזה הציף אותנו, ולא יכולנו להתמודד עם זה. זה מה שיוצר את החומר הגולמי. לא איך היינו מגיבים לזה עכשיו, אלא איך הגענו לזה בזמן אמת. ומה שעושים ב-EMDR, זה בעצם מזהים את אותם מקומות, שזה בדרך כלל מקומות משני סוגים. הרי מתי יש לנו אירוע שיותר גדול מהיכולת שלנו להתמודד? או אירועים חריפים, כמו תקיפה פיזית, תקיפה מינית, מחלה קשה, תאונת דרכים, שזה בכל גיל יכול להיות יותר גדול מהיכולת שלנו להתמודד ולשמר אצלנו בצורה גולמית ולהתנגן. או שזיכרון לא כל כך חריף, אבל הוא קרה בזמן שהיינו קטנים, או חלשים, או חולים, או מופתעים.
וזה כבר מקשר אותנו לנושא הילדים, שעוד מעט נרחיב עליו. מה שמשנים בטיפול ב-EMDR, זה פשוט חוזרים לזיכרון באמצעות ארבעה ערוצים, ערוץ סנסורי של החושים, בדרך כלל מראה, אבל לפעמים זה יכול להיות ריח או קול, ערוץ רגשי, ערוץ קוגניטיבי, ערוץ סומטי, ונותנים למוח הזדמנות חוזרת להשלים את העיבוד, שהוא לא הצליח לעשות בזמן אמת, עכשיו בהווה, ברגע זה, בחדר הטיפולים. ברגע שהמוח משלים את העיבוד, התכנים מתחברים לרשת הזיכרון הכללי, הזיכרון כבר לא מפריע, כי הוא הפריע בגלל שהיה שמור בצורה גולמית, עם עוצמת הרגשות של רגע התרחשות, למרות שעבר זמן רב מאז. וברגע שזה קורה, טריגרים כבר לא מפעילים את זה. כלומר, מה שמשנים בטיפול לא נותנים לאדם כלים להתמודד עם הזיכרונות שחוזרים ומתנגנים אצלו, אלא פשוט משלימים את העיבוד שלהם, והם כבר לא מתנגנים. אני אתן בהקשר הזה בהבדל בין שיטות טיפול שונות, משל, למשל הנער, על איש אחד שעומד ליד נער ומציל אנשים, מציל, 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 יום אחד הוא קם והולך. אומרים לו, לאן אתה הולך? מי יציל את כל האנשים האלה? הוא אומר, אני הולך לראות מי זורק אותם מהגשר. ובנמשל, יש שיטות טיפול שלאט לאט מיידעות אותנו שזה לא מקרי שיש אנשים במים, שיש מישהו שזורק אותם לשם. כלומר שזה איך העבר עדיין משפיע עלינו, וזה לא מקרי מה שיש לנו בהווה, הוא קשור לעבר. וההנחה היא שאם נהיה מודעים לזה, זה מספיק, לצערי אין להנחה הזאת למה להתבסס. שיטות אחרות מנסות לסייע לנו לזהות יותר מהר שיש אנשים במים, לשפר סגנונות שחייה, להוציא אותם משם יותר מהר. זה כל השיטות שנותנות כלים להתמודדות, שאם כבר מרגישים לא טוב בגלל דברים בעבר, כשזה מגיע, מה עושים עם זה עכשיו כדי כמה שיותר להקל. ב-EMDR פשוט הולכים לזהות את הבריונים שזורקים אנשים מהגשר, ופשוט מזיזים אותם משם, מסירים אותם משם. אז כל התהליך הזה מפסיק. כלומר, הרי איך העבר משפיע עלינו? העבר משפיע עלינו באמצעות האופן שבו שמור אצלנו בזיכרון. ככה העבר משפיע עלינו. וזה בעצם מה שמשנים ב-EMDR, את האופן שבו הזיכרונות שמורים אצלנו בזיכרון. כלומר, לא נותנים כלים, אלא משנים את זה מהשורש. אז בעצם מה המשמעות של המודל הזה, של ההנחה, של ברגע שהאירוע יותר גדול מהיכולת שלנו להתמודד, אז המוח לא מצליח לאבד, זה נשמר אצלנו במוח בצורה גולמית. מה המשמעות בהקשר של הרות? אחד, פה שאמרתי, ברגע שמשהו ששמור אצלנו בצורה גולמית פוגש טריגר בהווה, זה יכול לחזור ולהתנגן באותה עוצמה. והרבה פעמים אנשים שיהיו להם חוויות ילדות לא מטיבות, יכולים לחוות אותם שוב ולא בהכרח בצורת תיקון עם הילדים. למשל, אם עשו חרם על הילד שלהם בבית ספר, זה יכול לנגן להם את החרם שלהם. כל מיני דברים שקורים לילדים, פתאום מזכיר להם מקומות כואבים שלהם ומתחיל לנגן אותם כטריגר. אם למשל ההורה עבר השפלות ונהג על המשקל, הוא יכול להציק הרבה לילד באותם הקשרים. כל מיני דברים שקורים עם הילדים, מעבר לזה שההורה יכול לקחת את זה יותר קשה, כי זה קרה לילד שלו, ואז גם דברים שקורים הילד יכולים להוות זיכרונות טראומטיים, אירועים שקשורים לילדים יכולים להוות טריגרים לזיכרונות של של ההורים מהזמן שבו הם היו ילדים. זה משמעות אחת. אגב, הרבה פעמים שאני עובדת עם מטופלים, יש לי מטפלים שעובדים עם ילדים, זו הכשרה מיוחדת, אני עצמי עובדת עם בדרך כלל מגיל 18 ומעלה, למרות שכבר מגיל 12-13 זה אותה צורת עבודה כמו עם מבוגרים. ברגע שאני עובדת עם אותם אנשים על אירועים שלהם מהילדות, והסיבה שאנחנו עובדים על אירועים שלהם מהילדות, זה כמו שאמרתי, ברגע שלא מדובר בזיכרונות קשים, הסיבה שמודפים אותנו זה כשהיינו צעירים, אז בעצם מה שבונה את תוכנית העבודה הטיפולית זה גם אירועים קשים וגם אירועים
לא כל כך קשים, אבל שיהיו בגילאים צעירים, אז פתאום הם יכולים להבין את האופן שבו מה שהם עברו משפיע על הילדים שלהם, שהם משחזרים אותו, והם יכולים להימנע מזה. למשל, אחד המטופלים שלי, שבא אליי בגלל בעיות בביטחון העצמי, והיה שם איזה משהו בבסיס של תחושה של אני לא מספיק טוב, וכשעבדנו על זיכרונות שקשורים לזה, לראות מה יצר את התחושה הזאת, כי ב-EMDR, אמונות שליליות על עצמנו, זה לא הבעיה, אלא סימפטום, סימפטום למה? לאירועים מוקדמים יותר שלא השלימו עיבוד. וכשהלכנו לאירועים שיצרו את זה, היו שם כל מיני אינטראקציות עם האבא, שבו הוא מנסה לעשות כל מיני דברים, ואבא אומר לו, עזוב, עזוב, ואתה סתם תהרוס, תן לי לעשות את זה לבד. ועבדנו באמת על כמה אירועים כאלה כדי לשחרר את התחושה הזאת ממנו. ומעבר לזה שזה עזר לשחרר את התחושה הזאת ממנו, הוא פתאום מצא את עצמו מתנהג אחרת לגמרי לילד שלו. שכשהילד שלו רוצה לעשות משהו, הוא גם כן היה בעבר אומר לו, עזוב, עזוב, יותר טוב שאני אעשה את זה, והוא הפסיק לעשות את זה, והוא גם התחיל להגן עליו יותר מפני הסבא שניסה ליצור דור פרפקציוניסטי נוסף. כלומר שגם אם הסבא ניסה להגיד לנכד שעזוב, אתה לא מבין, אז הוא התחיל לסנגר על הילד ולתת לו חוויות מתקנות מהסוג הזה. או שברגע שעוברים על חוויות, למשל מול אחים ואחיות שקשורים לריבים והשפלה, שגם יכולים לפגוע בתחושת הערך. ואני מדברת עכשיו על תחושת הערך של האדם המבוגר, הוא יכול להיות עכשיו בין 30, 40, 50, 60. אבל מדוע אנחנו מסתובבים עם תחושת ערך נמוכה שלא בצדק? אם לא עברנו אירועים חריפים, זה אומר בגלל שעברנו אירועים בגילאים צעירים. ומי החשודים המיידיים במרכאות בגילאים צעירים? זה בדרך כלל האחים והאחיות, ההורים, הגננות, הסייעות. וברגע שעובדים על אירועים עם האחים והאחיות, אז באמת יש פתאום יחס שונה באיך מתייחסים לריבים של הילדים, או לתחושה של זה יחשל אותו אם לא נתערב וכדומה. כלומר, ברגע שהם מבינים את הנושא של של המודל הזה, ואיך פער ברגע התרחשות, ואני חוזרת, ברגע התרחשות יכול לגרום למשהו שעדיין מתנגן, אפשר גם לזהות את המקומות שמהווים טריגרים, שבהם אנחנו מגיבים בצורה שקשורה אלינו, ולא בהכרח לילד. אפשר גם כאמור לטפל בזה ברגע שמשלימים את העיבוד של האירוע המקורי שלנו כהורים, בזמן הילדות שלנו, הטריגר פה לא מתנגן, ואפשר להגיב בו בצורה מותאמת ולא בצורה שהיא גם תגובה שהיא חריפה יותר בגלל אירועי עבר שמתנגדים. ומה המשמעות של המודל הזה על הילדים? צריך לקחת בחשבון שילדים יש להם כמה נטיות שהופכות אותם לאפילו יותר פגיעים מאנשים אחרים, כמובן שהם יותר רכים ויותר חלשים, ולכן הסיכוי שהאירוע יהיה יותר גדול מיכולת של להתמודד הוא כמובן גדול יותר, אבל יש עוד שתי תכונות נוספות. תכונה אחת זה שהרבה פעמים ילדים משייכים את הדברים לעצמם. למשל, למה אבא צועק? לא כי הבוס של אבא יצבן אותו, אלא כי אני ילד רע. כלומר, דברים שקורים סביבה ומאשימים את עצמם, הם יכולים להאשים את עצמם למשל בגירושי הורים, הם יכולים להאשים את עצמם למשל בצעקות של הורים. ותכונה נוספת זה שבגילאים צעירים יש צורת חשיבה בגילאים ממש צעירים שיש את הנושא של איזה השפעה יש לי על העולם. יש צורת חשיבה שאפילו דברים שבבירור לא שייכים לילד, הוא יכול לחשוב שכן קשורים אליו. אני אתן למשל דוגמה, הגיע אליי בחור צעיר שכל הזמן הרגיש השם על דברים, והוא לא היה כל כך, לא כך ידע למה מאיפה הדפוס הזה, וכשהלכנו אחורה לראות, עלינו על זיכרון מגיל 5. בגיל 5 סבתא שלו הייתה מאוד
מאוד חולה, ואימא שלו הייתה הרבה עם סבתא, והוא דיבר עם אימא בטלפון ואמר, אימא, מתי את בא? מתי את בא? ואז האימא אמרה, אתה רוצה שאני אבוא? הוא אמר, כן, כן, ולמחרת סבתא מתה, ואימא חזרה הביתה. ובמוח של הילד בן החמש, הוא תרם למוות של סבתא, וכל האנשים הבוכים האלה זה בגללו. כמובן שבגיל 20 זה לא משהו שהוא היה חושב עליו, אם זה היה קורה עכשיו. אבל בתור ילד, ובתור ילד שחושב את צורת החשיבה של סיבתיות של ילדים היא שונה מהסיבתיות שלנו בתפיסת המציאות שלנו, זה משהו שנוצר. כלומר, גם דברים שבבירור לא קשורים לילד, עדיין הילד יכול להאשים את עצמו. וממש גם דוגמאות למשל של ההורה היכה את הילד, והילד, מה שזה לימד את הילד זה שהוא ילד רע. ממש כל מיני אירועים שקרו לילדים, ואני חוזרת, אני מטפלת באותם אנשים שהם מבוגרים. יהיה לנו וובינר נפרד על טיפול בילדים. אני מדברת על המבוגרים שהם היו ילדים. אפשר לראות איך האירועים שעדיין מתנגנים עליהם כמבוגרים. זה אירועים באמת מגילאים צעירים שהיה צורת החשיבה הזאת של אני אחראי על הכל, לא יכול להשפיע על הכל. וצריך לקחת את הדברים האלה בחשבון. אני אדבר על כמה מיתוסים בהקשר הזה. יש את המיתוס של מה שלא הורג אותך, מחשל אותך, זה לא נכון. כמובן תלוי איך יצאת מהתמודדות. אם התמודדת היטב והאירוע לא היה יותר גדול מיכולת שלך להתמודד באותו רגע והתמודדת ולמדת דברים חדשים, אז בסדר, התגברת. אבל אם רק נשארת עומד באופן רופף יותר על הרגליים, כלומר נשארת עומד, אבל זה לקח ממך מס כבד, אז מה שלא הרג אותך בעצם מאוד החליש אותך, ויכול להיות ש... תראה בעתיד מצב של הקש שישבור את גב הגמל. בהקשר הזה יש כל מיני דוגמאות של הורים, האמת נתקלתי בזה בעיקר מצד גברים, ובפרט כלפי ילדים בנים, שהאבא מודאג שהבן שלו לא מספיק גברי, שהרבה פעמים זה יושב על חוויות מוקדמות של האבא, של לעג או שונות או... אינטראקציות אחרות מזמנו. הוא כמובן רוצה לסייע לילד, אבל הוא פוגע בו. לפני מספר שנים נתקעתי במקרה שבו האבא החליט שהילד שלו צריך להיות ממש גבר גבר, וכדי שהוא יהיה מספיק גבר גבר הוא לקח אותו לאיזה סרט אימה ממש לא מותאם לגיל שלו, והילד היה בכאלה סיוטים שיומיים הוא, עד שעשו לו איזה טיפול חירום, לא יצא מהבית. אגב, בהקשר הזה של סרטים וילדים, זה אגב משהו שמאוד מאוד חשוב. הרבה פעמים שאני עובדת על זיכרונות שיצרו את אותן אמונות מגבילות, או את הסימפטומים שאדם סובל מהם בהווה, לצד אירועים... אירועים שקרו במציאות, אפשר לראות שהרבה פעמים ילדים מושפעים מאירועים שהם נחשפו אליהם בתקופה של הנושא של דמיון ומציאות לא היה מספיק חד, או באופן שהתכנים היו מאוד לא מותאמים לגיל שלהם. יש הרבה מבוגרים שיש להם כל מיני חרדות מתקופת שידור חוקר, לראות שידור חוקר כילד יצר אצלהם כל מיני חרדות, כל מיני סרטי מה שמבוגרים ראו בתור ילדים צעירים מדי, יצרו כל מיני פחדים וחרדות יותר מאוחרים. ראיתי לא פעם נשים שסרטים שהם ראו של תקריבי אונס בגילאים מאוד צעירים, יצרו אצלהם חרדות של טראומה משנית. צריך מאוד מאוד להיזהר, אגב, למה נותנים לילדים לחשף, בפרט בגילאים שבהם היכולת להבחין בין דמיון ומציאות
ביכולת להתמודד עם דברים כך שהדברים לא יישארו בתור קפסולות גולמיות אצלנו במוח. צריך באמת מאוד מאוד להיזהר. אגב, בהקשר של מה שלא הורג אותך, מחשל אותך, הרבה פעמים אני נתקלת בכל מיני בדיחות משפחתיות, שזה אגב אחד המקומות שבהם אני מחפשת זיכרונות טראומטיים לעבודה עם מטופלים, כי הרבה פעמים הבדיחות המשפחתיות על הילד לא בהכרח מצחיקות את הילד, והרבה פעמים בבדיחות משפחתיות יש לפחות אדם אחד שלא צוחק, וזה בדרך כלל האדם הצעיר יותר, וזה גם זה בפני עצמו יכול ליצור איזה מקום כואב. אני אתן למשל דוגמה, פנה אליי בזמנו מטופל מסיבה אחרת, אבל כל האנשי הייטק שמתקרבים לגילי 40, לא משנה מאיזה סיבה הם באים אליי, אחרי שאנחנו מטפלים בה, אני מציעה להם לעבוד גם על הנושא של יציאה לעצמות, והוא אמר לי, לא, אני לא יכול לצאת לעצמאות, אני ועסקים, זה לא אני ומסחר, זה לא בשבילי. והלכתי לראות מה לימד אותו את זה, וחזרנו אחורה לזיכרון בערך מגיל 6, מקייטנה שהוא היה בה, והשם יום ברטר. והוא שכח מזה לגמרי, וההורים שכחו מזה לגמרי, והוא פשוט הגיע ליום ברטר, שאין עליו שום דבר חוץ מהבנדנה שהוא ממש ממש אוהב על היד, והוא נאלץ מבלי ברירה לסחור בזה, והוא חזר הביתה בלי הבנדנה שהוא ממש אהב, עם איזה בריסטול שחור לא קשור, ואם נגיד קוראים לו משה שם בדוי, אז ההורים שלו אמרו לו, משה, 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 אתה ועסקים, אתה ומסחר, מה זה לא בשבילך? מאוד הצחיק אותם, למרות שהוא חזר ממש בוכה הביתה, וזה הפך לזה בדיחה משפחתית על כישורי המסחר של משה והתו, וזה לא בשבילך וכדומה, וברגע שעשינו, השלמנו את העיבוד לזיכרון הזה, אז הוא כן היה מסוגל להתחיל לעבוד גם כפרילנסר במקביל. אז אגב, מניסיוני גם ניתוחים, זה דברים שמשפיעים מאוד על ילדים, בתחושה של ההורים השאירו אותי בבית חולים, או ההורים נתנו שאנשים זרים יכאיבו לי, זה משהו שיכול ליצור קפסולות, גירושים, זה משהו שיכול ליצור קפסולות, כל מיני ביקורת מתמדת שבה ההורה מכוונה טובה, בגלל דברים מעבר שלו שמתנגנים, מנסה כל הזמן ליישר ולמשטר את הילד, יוצרים קפסולות. וכמו שאמרתי, בדיחות משפחתיות שחוזרים על זה בזמן שהילד לא, אותו זה לא מצחיק, זה בעצם גם כי נוצר איזה סוג של קפסולה לא פעם. בנוגע להזמן יעשה את שלו, סליחה, כמובן שאם יש תהליך אז הוא עשו לקחת זמן, אבל הרבה פעמים הזמן בפני עצמו לא עושה את שלו, קפסולות שלא השלימו עיבוד יכולות להישאר בצורה גולמית עשרות שנים, מי שרוצה לראות עדויות לכך יכול לראות את המוספים שיש כל פעם ביום השנה של איזה מבצע או של איזה מלחמה, ורואים אנשים שמדברים על מה שהם עברו לפני עשרות שנים וזה מרגיש כאילו זה קרה אתמול, כי פשוט אירועים טראומטיים או זיכרונות טראומטיים שמורים לנו בזיכרון בצורה הגולמית וחיה, ולכן זה מרגיש כאילו זה קרה אתמול, למרות שאנחנו יודעים שזה קרה לפני שנים. עוד מיתוס זה שעיקר הקשר עם המטפל, ופחות משנה השיטה או ההכשרה, לצערי זה מיתוס שגם הרבה מטפלים סובלים ממנו, ואפילו מלמדים את הטעות הזאת בחלק מהקורסים באקדמיה. זה מבוסס על מחקר שעשו פעם, שהשווה בין כמה שיטות טיפול דינמיות, וראה שאין בהם הבדל, ומה שהכי השפיע שם זה הקשר עם המטפל. אבל מאז כמובן נוצרו שיטות טיפול נוספות, וכן יש מחקרים שמשווים בין שיטות טיפול שונות, ואפשר לראות שבשיטות טיפול שונות, זה שיטות שאפשרות לעזור תוך מחצית ממספר הפגישות בהשוואה לשיטת טיפול אחרת.
ובכלל התפיסה שהעיקר שמטפל יהיה אדם נחמד, חביב, סימפטי, אדיב ונעים, גורמת לאנשים ללכת הרבה מאוד שנים לטיפול שבו הם ממש המטפל אדם נעים ומצוין ומכבד, אבל הם עדיין הם ממשיכים לסבול מהסיבה שהביא אותם לטיפול. זה ממש לא העיקר, הקשר עם המטפל. העיקר זה שיהיה לנו חיים טובים. הקשר עם המטפל צריך להיות אמצעי ולא מטרה. אני אספר בהקשר, זה סיפור שקרה לי לפני מספר שנים. אנשים יודעים שאני מטפלת, אז הם נגשים ומספרים כל מיני דברים. ובא אליי מישהו ואמר לי, טל, איזה מטפל אני הולך אליו, מדהים, אין דברים כאלה, חבל על הזמן. אמרתי לו, וואי, אני ממש אשמחה לשמוע, תגיד, כמה שנים אתה הולך אליו? הוא אומר, 3 שנים, ואיך אני נהנה, איזה בן אדם מדהים, אין דברים כאלה, הוא מכיר אותי כמו את כף ידו, חבל על הזמן. אמרתי לו, וואו, אני ממש שמחה לשמוע, תגיד, מה הסיבה שפנית לטיפול מלכתחילה? אז אמר לי, חרדות, חוסר יכולת לקיים קשר אינטימי, ושאלתי, נו, ומה קורה עם זה? ואז התקרקמו פניו עד מאוד, ואחרי מספר חודשים הוא הגיע לטיפול אצלי, ואחרי מספר חודשי טיפול, אז כבר אין חרדות, וכבר יש קשר אינטימי של מספר שנים. כמו הקשר עם המטפל זה לא מטרה, זה אמצעי, חשוב לזכור מה סיבת הטיפול. בהקשר הזה אגב עם ילדים, נדבר על זה גם בוובינר על ילדים, אבל הרבה מטופלים שאני מדברת איתם על דברים שהם עברו בתור ילדים, אומרים לא, אבל כבר טיפלתי בזה, כשהייתי ילד הלכתי לטיפול, ואז אני שואלת מה עשו איתך, ואז הוא אומר, ציירתי ושיחקתי ונראה לי שעכשיו זה לא מפריע לי, ואז אנחנו עושים בדיקה וחוזרים לזיכרון בארבעה ערוצים ורואים שהוא ממש ממש פעיל, כי גם לצייר דברים לא בהכרח עוזר לעיבוד שלהם, כמו שרק לדבר על דברים לא בהכרח עוזר לעיבוד שלהם. עוד מיתוס, זה נורמלי, הרבה אנשים מגיבים ככה, והרבה משפחות זה קורה, להרבה אנשים יש חרדות בגיל הזה, להרבה אנשים יש חרדות במצבים האלה, ובעצם זו תפיסה שעוזרת למצוקה לשגשג, כי זה נכון שזה קורה הרבה, אבל זה עדיין גורם סבל, ויש לזה פה שני היבטים, אחד שצריך להסתכל לא רק על הכיוון של הרגש, אלא גם על העצימות ועל המינון, ועד כמה זה פוגע בתפקוד, כי נגיד יש הרבה אנשים שעצובים אחרי פרידה, אבל יש אנשים שעצובים, ויש אנשים שפסיקו לתפקד ונכנסים לדיכאון, זה דבר אחד. ודבר נוסף, לדעתי הקריטריון הרלוונטי זה לא האם זה נורמלי או לא, אלא האם זה מקדם אותי או מעכב אותי, ואם זה מעכב אותי, אז האם זה הפיך. כלומר, מה שמעכב אותנו וזה הפיך, אני מציעה לטפל בו, גם אם הרבה אנשים אחרים סובלים ממנו. בהקשר הזה, אני לא חושבת שצרת רבים חצי נחמה. אני רוצה להגיד כמה מילים בהקשר הזה על EMDR. כמו שאתם רואים בראש העמוד, אפשר לראות את הציטוט מתוך אחד הפרקים על EMDR בספר של הפסיכיאטר והנוירולוג דייוויד סרבן שרייבר. הוא אומר, לאחר כמה שנות פרקטיקה, עוד אני מופתע מתוצאות ה-EMDR שאני ארלן, אני מבין שעמיתי הפסיכיאטרים והפסיכולוגים נזרים כמוני בהתחלה, משיטה שהיא חדשה ושונה כל כך, אבל אני יכול להתעלם ממה שראיתי שוב ושוב במרפאה שלי, ומהמחקרים הרבים שפורסמו בשנים האחרונות, מעטים הם הדברים שאני מכיר ברפואה, המרשימים כמו EMDR בפעולה. גם אני עשיתי אלפי שעות EMDR מאז, כיום אני גם עובדת לא רק באופן פרטי, אלא גם במשרד החוץ, מגיע אליי סגל עם סימפטומים של פוסט-טראומה, ועוזב תוך שבועיים שלושה בלעדיהם, ואכן אני לא מכירה משהו מרשים באותה מידה. השיטה פותחה ב-1987 לטיפול במצבי טראומה, לפי ההגדרה הפסיכיאטרית של סכנת חיים במקור, שטיפולים פסיכולוגיים של שנים ועשרות שנים לעזרו בהם דיים. האוכלוסיות הראשונות שנחקרו היו הלומי קרב מווייטנאם ונפגעות תקיפה מינית,
ופשוט ברגע שטיפלו בהם ב-EMDR, הם החלימו, רובם החלימו. כמו אנחנו מדברים על בין 80-90% החלמה תוך 5-12 שעות, ומדובר באנשים שסבלו עשרות שנים ועברו כל מיני טיפולים. השיטה נסו עליה הרבה מאוד מחקרים, בגלל שהיא מגיעה במקום מתחום הטראומה, שזה תחום שממומן בדרך כלל על ידי חברות פיתוח וממשלות שהן לא נותנות את הכסף, אלא הן כן שוכחות, אז יש הרבה מאוד מחקרים על EMDR, והיא מוכרת כשיטה שהיא evidence-based, כלומר מוכחת מחקרית, גם על ידי ארגון הפסיכולוגים האמריקאי וארגון הפסיכיאטרים האמריקאי, והחל מ-2013 גם על ידי ארגון הבריאות העולמי וגופי טיפול בינלאומיים נוספים. כאמור, באירועים טראומטיים היא הוכחה כעוזרת תוך מספר שעות שיכולות להיות רציפות. בעבודה שלנו עם לקוחות בינלאומיים, הלוגו שלנו אומר proven, reliable, measurable, fast. proven כי זו שיטה שהיא מוכחת מחקרית, reliable כי כדי ללמוד אותה ולטפל בה צריך להיות איש מקצוע טיפולי עם רקע קליני לפני כן, כלומר עובד סוציאלי, פסיכולוג, פסיכיאטר, קרימינולוג קליני, ואחרי שיש רישיון לטפל, רק אז אפשר ללמוד EMDR, זה לא משהו שאפשר ללמוד בקורס אם אתה לא איש מקצוע. measurable, כלומר היא שיטה מדידה ואפשר לראות את השיפור בה גם בתוך חדר הטיפולי וגם מחוץ לו, וכאמור fast. למעשה יש רק שלוש שיטות טיפול שנמצאו כ-evidence-based, מוכחות מחקרית לטיפול בטראומה, שזה EMDR, PE ו-CBT. בין השלוש שיטות EMDR לא דורשת שיעורי בית בהשוואה לשתי השיטות אחרות שדורשות עשרות שעות של שיעורי בית, והיא גם מסייעת תוך פרק זמן קצר יותר. כאמור, רוב המחקרים עוסקים באיך EMDR מסייעת במקרים קשים במיוחד. אחרי שראו שהיא עוזרת גם במקרים קשים במיוחד, התחילו להשתמש בה במקרים יותר ויותר קלים. מחקרים כמו על חרדת טרינות, השיפור הישגים בספורט. במקביל, התחילו מחקרים גם על אוכלוסיות יותר ויותר מורכבות. כיום יש מחקרים גם על EMDR ואנשים עם פיגור שכלי, EMDR ואנשים עם סכיזופרניה, EMDR ואנשים עם אוטיזם, כמובן שלא מחלימים מסכיזופרניה בעקבות טיפול ב-EMDR, אבל הרבה פעמים בחלק מהמחלות יש רקע טראומטי, או שהמחלה עצמה מהווה טראומה לאדם, וברגע שמשלימים את עיבוד האירועים האלו, אז יש פחות סימפטומים ויותר איכות חיים, ואז יש גם פחות התקפים. אני רוצה לענות עכשיו על שאלה שאני שומעת אותה אין ספור פעמים, במיוחד אחרי שבאמת לאנשים זה נשמע קצת חדשני, ואז הם מוצאים לאינטרנט ועושים בגוגל סקולר ורואים את כל המאות מחקרים שיש עליה, ואז הם שואלים איך לא שמעתי על זה קודם. והאמת היא שלוקח הרבה מאוד שנים מהרגע שיש שיטת טיפול חדשה עד שהיא מגיעה לקהל הרחב. גם שיטת הטיפול הקוגניטיבי התנהגותי שנחשבת יחסית חדשה בישראל, קיימת למעלה מ-40 שנה. גם למשל בתחום השיטות האלטרנטיביות, ה-NLP שנחשב יחסית חדיש בישראל, גם כן קיים למעלה מ-40 שנה. EMDR קיימת מ-1987 ועוד לא הגיעה לקהל הרחב. בישראל משתמשים בצעת במגזר הציבורי עם נפגעי חרדה מקסמים, ובחלק מהמרפאות של אלם קרב, ובמקור השיטה הזאת פותחה לפוסט-טראומה, אבל מאז יש בשימושים הרבה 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 יותר נרחבים רק מפוסט-טראומה, כי באמת מה שעוזר למצבים קשים עוזר גם למצבים פחות קשים, וגם ההגדרה של טראומה ב-EMDR, כמו שאמרתי קודם לכן, לא מצריכה סכנת חיים, אלא מצריכה זיכרון שהיה יותר מהיכולת שלנו להתמודד איתו ברגע התרחשות. ובישראל אנחנו בדיליי מאוד גדול. זה עדיין רק בקצוות ורק בעיקר בתחום הטראומה. וזה משהו שבקליניקות מומחים בשיטת EMDR אנחנו באים לשנות ולהנגיש את EMDR במגזר הפרטי לקהל הרחב במגוון סיבות פנייה. אני אגיד עכשיו את הקריטיונים שאני ממליצה עליו בבחירת מטפל EMDR.
כי אני אומרת כל כך הרבה דברים יפים על השיטה ומדברת על המחקרים, ועד לפעמים אנשים הולכים לכל מיני מקומות ואומרים לי, איי, זה ממש לא כמו שאמרת, כי EMDR זה לא מוצר אחיד ויש פה רמות מומחיות שונות, אז אני רוצה להציע את הקריטריונים לבחירת מטפל EMDR. קודם כל, רצוי, שלב 2 לפחות. ב-EMDR יש 3 שלבים, שלב 1, שלב 2 ומוסמך. יש מעט מאוד מטפלים מוסמכים בישראל, אז לפחות מישהו שסיים שלב 2. בשלב 1 לומדים רק לטפל במקרים מאוד מאוד נקודתיים, ובשלב 2 לומדים לבנות תוכנית טיפול ולהרחיב את הטיפול למצבים יותר נרחבים. אז רצוי שלב 2 לפחות. אגב, אם מדובר בילדים, אז לחפש מטפל שעשה הכשרה נוספת ל-EMDR לילדים. בערך מגיל 12-13 אפשר לטפל בפרוטוקול של מבוגרים, גילים יותר צעירים, אז לוודא שהמטפל עבר הכשרה מתאימה לילדים. חשוב מאוד, וזה קריטי, שמטפל ידע לטפל ב-EMDR כפסיכותרפיה ולא רק ככלי. מי שיודע לעשות את EMDR רק כטכניקה ולא כפסיכותרפיה, לא מנצל אפילו 10% מהיכולת של EMDR להשפיע, והרבה פעמים שאני רואה טיפולי EMDR קצרים וממוקדים, כמו שאנחנו רואים במחקרים, לעומת טיפולים שנמשכים אפילו שנים, ההבדל ביניהם הרבה פעמים, ברוב המקרים, זה האם המטפל יודע לטפל ב-EMDR כפסיכותרפיה, כלומר משהו שמאפשר תוכנית עבודה מסודרת ושיטתית, לפי הנחות המוצא של EMDR ולפי שיטות הטיפול של EMDR, או האם המטפל משתמש את זה פעם כאיזה כלי וטכניקה נקודתית. מאוד חשוב שהמטפל ייקח הדרכות ספציפית על EMDR באופן רציף. אני אומרת ספציפית על EMDR, כי רוב המדריכים הטיפוליים הם לא מדריכי EMDR, והדרכה לא על EMDR, כמובן שלא מקדמת את הידע על EMDR. אתם רוצים לוודא שהמטפל לוקח לפחות 10 הדרכות על EMDR בשנה, זו ההמלצה שלי. מי שלא עושה כמות כזו של הדרכות, או שהוא עושה מעט מדי EMDR, או שהוא עושה יותר EMDR, אבל בלי הדרכה ופיקוח, שתי האופציות לדעתי פחות מומלצות. זו המלצה שלי, זה לפחות 10 בשנה. ועוד משהו חשוב, לוודא שהמטפל משתמש ב-EMDR באופן תדיר. אני עד לאחרונה הייתי עושה בין 90 ל-100 שעות EMDR בחודש. מעטים מאוד המטפלי EMDR לא רק בישראל, אלא בכלל, ש... עושים כמות כזאת. אז כמובן שזה לא יכול להיות קריטריון לבחירה. ובאמת רוב המטפלים עושים כמות כזאת בשנה, שנתיים ולפעמים יותר מכך. אבל כן הייתי ממליצה למטפל EMDR שעושה מספר דו ספרתי של שעות בחודש. לפחות 10 בחודש. ככל שהמטפל עושה יותר שעות EMDR בחודש, ככה באמת הוא יותר שוחה בחומר וזה יותר מומלץ. אני כל כך מאמינה בקריטריונים האלה שאלו הקריטריונים שלפיהם אני בוחרת את המטפלים שיכולים לעבוד איתי בקליניקות מומחים בשיטת EMDR. כל המטפלים שלנו עומדים בתנאים האלה. כל המטפלים שלנו זה מטפלים שהגיעו ל-EMDR מתחום הטראומה. רובם עבדו עם נפגעי חרדה של קסמים, חלקם עם הלומי קרב, חלקם עם נפגעות תקיפה מינית. ואני השלמתי עבורם את ההכשרה איך לטפל ב-EMDR לסיבות פנייה נוספות קלות יותר. אז אני חוזרת, מי שעם שלב 2 לפחות, אם מדובר בילדים מתחת לגיל 12-13, גם עושה הכשרה לילדים, יודע לטפל ב-EMDR כפסיכותרפיה ולא רק ככלי, זה קריטי, לוקח הדרכות ספציפית על EMDR באופן רציף ומשתמש ב-EMDR באופן תדיר. למידה נוסף בשפה העברית, אפשר למצוא באתר שלנו www.emdrexperts.co.il. מידע נוסף בשפה האנגלית, אני שולחת אתכם לאתר של HAP. HAP זה הזרוע ההומניטרית של ארגון ה-EMDR, שעושה משלחות הומניטריות במקרה מצוקה. היה שם שימוש ב-EMDR אחרי 9-11, אחרי אוקלאומה סיטי, אחרי הרצח שהיה בקולומביין, בכל מיני אסונות טבע שהיו במזרח הרחוק, בנגלדש, במקומות עם צונמי. היה שימוש ב-EMDR, אז אני מאוד אוהבת ומעריכה את מאמציהם. והם גם מרכזים מחקרים
גם המלצות של ארגוני טיפול בינלאומיים שממליצים להשתמש ב-EMDR, גם מחקרים מבוקרים, גם מחקרים אחרים שעברו שיפוט עמיתים. זה כמובן לא כל המחקרים, כי יש מאות רבות של מחקרים על EMDR, אבל כמה עשרות כדי להתרשם אפשר למצוא בקישור הבא. בכל שאלה ופנייה נוספת או לייעוץ חינם ממטפל EMDR, ייעוץ ראשוני טלפוני חינם כמובן, המספר שלנו זה 1-700-70-90-76. תודה רבה ונתראה בוובינר הבא.